שר החינוך גלנט הציג היום את התוכנית המעודכנת לפתיחת שנת הלימודים הבאה בעלות של מיליארדי שקלים. עקרונות התוכנית מתבססים על למידה מרחוק ולמידה בחצי הכיתות. פתאום באמצע יום אחד קראו לנו לקחת את הדברים והלמידה שלנו הפכה להיות למידה מרחוק. בגני הילדים ובכיתות א' וב' ילמדו כרגיל כל ימות השבוע ולא בחלוקה לכיתות. לעומתם, תלמידי כיתות ג' וד' ילמדו בקבוצות של עד 18 תלמידים. תלמידי כיתות A עד י"ב ילמדו במתווה משולב, למידה מרחוק ולפחות יומיים בשבוע בבית הספר, עד 18 תלמידים בכל כיתה. המשמעות של יומיים למידה בשבוע לתלמידי שכבות ה' ומעלה היא חד משמעית, הפקרה של הילדים. אנחנו דורשים למידה של לפחות 4 ימים בשבוע ולא חסרים רעיונות כיצד לבצע את זה וגם הצגנו אותם בפני המשרד. בבתי הספר ישמרו כללי ההיגיינה. על פי התוכנית, התלמידים ישבו בשולחנות נפרדים במרחק של 2 מטרים זה מזה. תהיה חובת עטיית מסכה בשכבות הגיל המתאימות, חיטוי ידיים וחיטוי כללי של מוסדות החינוך, וכן מיגון אישי לעובדי ההוראה. משרד האוצר אישר את תקצוב התוכנית בסך 4.2 מיליארד שקלים, וזה יובא לאישור הממשלה. הלמידה מהבית מגדילה את הפערים הלימודיים בצורה משמעותית, בעיקר על רקע סוציו-אקונומי, אבל לא רק. היא אינה מתאימה לכל הילדים. והתוכנית הזאת, שנראית טוב על הנייר, עדיין לא נותנת מענה לבעיות רבות. למשל, טרם ברור איכן ילמדו תלמידי כיתות A ו-W, שהרי הכיתות שלהם תפוסות על ידי תלמידי השכבות הנמוכות יותר בכל ימות השבוע. כמו כן, במשרד החינוך מודים היום שלא יצליחו לספק עד 1 בספטמבר פתרונות מחשוב לכל התלמידים שבביתם אין מחשב וחיבור לאינטרנט. חייבים לתקצב באופן מיידי מחשב לכל ילד ולדאוג לציוד קצה לתלמידים הזקוקים לו, גם מחשבים וגם מודמים סלולריים. ואת הפתרון אפשר למצוא. על פי משרד החינוך, שנת הלימודים תיפתח במועד, ובזמן שנותר עד הצלצול הראשון, יגויסו מורים חדשים וגם סטודנטים שיתגברו את מערך הלימודים בצל נגיף קורונה.